רוצים שאעיר גם אתכם בסגנון הזה? זה יכול להיות בשבילכם או כמתנה לילד או לחברים שלכם. אתם תקבלו קובץ זמין לכל מטרה במחשב, ואם תרצו, גם קנבאס שתוכלו לקלוט ויגיע לכם ישירות עד הבית. אני מזמינה אתכם לרכוש שורה של איור אישי בלינק שבביו או בתגובות. גללו למטה ולחצו על התשורה שמתאימה לכם. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא לשלוח לי תמונה שאתם רוצים, ואני אעיר אותה בסגנון האיורים בספר קסם הבחירה. קסם הבחירה הוא ספר בו הילדים בוחרים את ההמשך ולומדים מהו כוח הבחירה בחיוביות. יחד עם האיור תקבלו עותק של הספר עבורכם, ועותק אחד יתרם לילדים אשר נפגעו עקב המצב.